יאללה, עזרה אחרונה. איך אתה יכול להתרכז במבחן? לא שמעת שדלפו את דפים של הסוציומטרי? מי אמר? יש שמועה כזאת. וואי, אני מתה לדעת מה כתבו עליי. באמת? זה מעניין אותך? ברור שזה מעניין אותי. אני רוצה לדעת בדיוק מי המליץ עליי ומי לא, כדי שאני יודעת מי להרוג. שואו, איזה לא חברים אתם? מה עשינו הפעם? אתם המופע פתיחה של העצרת של הקהילה האתיופית. לא חשבתם לספר על זה מתישהו? אלוהים, בבקשה תעשה שפעם אחת אני אבין על מה היא מדברת. נו, אמא שצימה את זה מהעיתון. לא מאמינה שהוא שכנע אותך לעשות את זה. טוב, בוזי. זאת בדיחה? בוזי, תסתכל עליה ותגיד לי שזאת בדיחה. אוקיי, טוב. אז אני צריכה ללכת למקום אחר שהוא לא המקום הזה. אז הצלחה. אתה לא מתכוון לענות לי? אני פשוט לא הספקתי להודיע לך. להודיע לי? להודיע. אני לא יכולתי להגיד להם לא. אז אמרת להם כן? בשמי? אפילו בשבילך זה סי. אני מקווה שאתה אוהב להופיע לבד. רגע, חכי. יש לנו עוד מעט מבחן ממש חשוב. בואי נעבור אותו ונדבר אחר כך. פעם הבאה תנסה את הקטע הזה של לדבר לפני שאתה מסתיר דברים ומחליט בשבילי, אוקיי? ולאן תלכי? יש לנו מונית עוד מעט למבחן. אני אמצא דרך להגיע לבד.